אנחנו נמצאים היום בערב ההילולה של רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו ועליכם, אמן. פלא גדול, עד החוכמה והתורה של אור החיים הקדוש, כתב עליו תלמידו, החידה, שכשהוא היה לומד, אז היה מבעית בתלמודו. ככה תמיד הרב אליהו היה מצטט מתוך דברי החידה. מה זה מבעית בתלמודו? מבעית זה מבהיל. אדם היה רואה את הלימוד תורה, היה נבהל. כל כך היה שכינה שורה עליו, ובאמת זכה שדבריו נשמעו מקצה עד קצה. צריך לזכור, אור החיים הקדוש חי בתקופה שלפני 280 שנה. מעט זמן היה בארץ, אבל הוא מאוד נאבק, התאמץ, לקבוע את מקום ישיבתו בירושלים, ומאז שהוא ישב בירושלים, נפתחו שערי ירושלים. עד שהוא ישב בירושלים, כל יהודי שגר בירושלים, הרגיש שזה קשה מדי. קשה, כי הקליפה שם בירושלים הייתה מאוד קשה. כותב הגר"א, משוב מקום מושבה של הסיטרא אחרא זה בשערי ירושלים, כאילו בכניסה לירושלים. וכל מי שהיה שם ברח, אריזה, רבי חיים ויטל, החידה, לא יכלו. והוא הגיע לשם, היה שם רק 8 חודשים. לימוד תורה שלו היה מבעית, אבל הראשון שנבעט ממנו זה הקליפה. ומאז, ברוך השם, ירושלים הולכת, בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, עם רופא לשבור הלב, ועם ישראל יודע את זה. ולכן כל כך אוהב אותו, וכל כך מכיר בעלתו וקדושתו. יהי רצון שאורו יאיר על עם ישראל, נזכה לגאולה שלמה לראות עין בעין במהרה בימינו.